שלום לכולם. אני רוצה היום ללמד אתכם איך מכינים עוגיות עם ריבה. זה עם תחתית וגם עוד מכסים מלמעלה. אני אסביר לכם בדיוק. אני הפרדתי בין החלבון לחלמוש. לקחתי 8 ביצים. הפרדתי את הביצים בחלבון לחלמון, ואני עושה 8 חלמונים בקערה. אני לוקחת, הנה יש לנו חצי כוס סוכר, כוס כזו. חצי כוס סוכר. לא שמים יותר, כי זה עם ריבה, ואחר כך שמים עליהם סוכר טחון, אז 3/4 כוס שמן. טיפה קליפת לימון מגורדת. לא אבין. נשמה אחד אף כתפייה. ואחד וניל. זה כל החומרים שאני צריכה לשים. זהו. עכשיו אני מערבבת את זה. אחרי שניפיתי את הקמח, אני מתחילה 0.5 קילו בינתיים קמח. אני אבדוק, אם יש צורך, אני אוסיף. אם אין צורך, אז אני אגיד לכם שזה בדיוק זה המידה. זה בצק שאפשר לעשות ממנו גם יויו. למרות שיויו אני עושה עם כל הביצה שלמה. אבל פה היויו יוצא יותר טוב מעם ביצים שלמים. זה רק צהוב ביצים. מי שרוצה לשים יותר ביצים, כמובן הוא שם. אבל מי שרוצה פחות, זה כמות קטנה. חושבת, זה מספיק הקמח ששמתי. זה בדיוק 400 גרם קמח. נכנס בדיוק. שלא יהיו קשים ולא רכים. ואתם רואים את הבצק, אתם תראו את הבצק איך הוא. אני מרדדת אותם כדי שאני מכניסה את כל הקמח בפנים, שלא יישאר מלמעלה. אם אתם רואים שזה יותר מדי דביק ומשהו, שימו טיפה קמח ותתחילו לרדד את זה. עכשיו אני נותנת לו איזה 2 דקות מנוחה, ואז אני מתחילה לרדד אותו. הנה בצק. עכשיו אני מדליקה את התנור על 160 מעלות חום. ואז נראה, שאני אתחיל, אז אנחנו נראה בדיוק כמה זמן זה לוקח. כשאני אתחיל, אז אני אראה בדיוק את השעון, כמה זמן לוקח, אז אני אגיד לכם. נתחילה לחלק את הבצק לחלקים, ולוקחת חתיכה, ומתחילה לטיפה קמח אפשרי, ומתחילה.
לא עבה ולא דק, בינוני. יש לנו פה מכשיר שהוא עושה את הצורות. עכשיו אני שמה, מכין התחתיות, אחר כך את המכסים. הבצק יושא קצת כאילו קשה, אבל הוא לא קשה, הוא רך. לרדד לאט לאט בלי לשבור. עכשיו אני לוקחת את הדוגמה השנייה עם החור, יש להם את הלוחץ הזה שהוא מוציא את הבצק. אתם לוקחים, מוציאים את זה בקלי קלות. זה, אחר כך שמים ריבה באמצע ושמים אחד על השני ומפזרים על זה סוכר טחון. וזהו, זה כל התהליך. יש כאלה גם בלי הלחיצה. יש גם בלי, רק חור לבד. אבל זה פטנט טובה מאוד. ואז אנחנו ממשיכים את כל התבנית, ואז אני אגיד לכם כמה זמן לקח, ונגיד לכם בדיוק את הזמן שלו. זה התחתיות, וזה המכסים. נאכל להם את אלה, הכל, ואז נמשיך. אני מכניסה אותם לתנור ואנחנו נעשה את הזמן, ואז אני אגיד לכם בדיוק כמה. עשיתי אותם מהתנור, אני מחכה שיתקררו קצת כדי שיהיה אפשר לי לשים עליהם את הריבה, ואז נמשיך את התהליך. נתנו להם להתקרר, עכשיו אנחנו עושים אותם מחוברים עם הריבה. אני שמה ריבה אלא למעלה על הריבה בצורה כזאת, ואז אני יכולה לקחת מסננת, אבל אני אחסה את הריבה. אז אני עושה סוכר עם הידיים שלי כדי שזה לא יתחסה. הנה ההוגיה מוכנה. אתם רואים איך היא. אז אני ממשיכה. בינתיים אני מכינה עוד ואני שמה. ברגע שנסיים את כל ההכנה ולשים את כל הריבות, אז אני מראה לכם. וללחוץ כדי שזה הריבה יוצאת מלמעלה. ולא עם מסננת ולא שום דבר, אני שמה עם היד כדי שזה יישאר, לא יתחסה המקום של הריבה. הריבות שלנו מוכנות, תהנו ממנם, יש לכם בתיאבון. ויש לי עוד משהו להגיד, מי שרוצה לשים שמן, יכול לשים במקום חצי מרגרינה של מחמאה.
כל טוב לכם ובריאות.